אני בעד עוד פעם גאדרינג, היה פצצה פעם קודמת. שיבה אינטימי של 80 משתתפים בלבד, לא 450. כמובן גאדרינג קודם כל לחברי העמותה. אתם הראשונים שמוזמנים. כן. תגיד, למה שיבה הקרוב שוב גאדרינג? תזכיר? שיבה הקודם היה מאוד מאוד מוצלח. והוא גם היה גאדרינג. והוא גם היה גאדרינג. הוא היה נעים ואינטימי ומחבר. יומיים של קסם, יומיים של ביחד, יומיים של פשטות, של אוכל טוב. לנו זה עשה טוב, האירוע היה נעים. חברים חדשים, חברים ישנים, מדברים על החיים. אז בעצם מה ההבדל בין גאדרינג לשיבה רגיל? אם הוא בא מתוכנו. האנשים, הם מביאים את התכנים. מי שירצה להביא איזשהו תוכן מעניין, לתת את המתנה שלו, מוזמן באהבה. בעצם אין ליינאפ שמפורסם מראש עם ריבועים. זאת אומרת, כל אחד יכול לתת את התכנים שהוא רוצה לתת לכל הקבוצה, לכל החברים בגאדרינג. התנועה הזאת פנימה, מה מגניב בה, שהיא מאפשרת לנו לפנות רק לחברים. זה קודם כל לחברי העמותה. בעצם אנחנו לא עושים שיווק. זה אירוע אקסקלוסיבי, מיוחד. אפשר לבוא אם אתה חבר עמותה ואם אתה חבר של חבר עמותה. אנחנו נהיה סולד אאוט די מהר, כי זה מעט אנשים והאירוע מוצלח. אז יאללה, קח החלטה שאתה מגיע. זה שישי שבת, 30 עד ה-31 באוקטובר, בחוות טבע האדם במושב ניר צבי. יאללה, בואו, נראה אתכם.